הפתעה, תראו מי חזרה. אני, אירית לינור, ואיתי הפאנל של הפטריוטים, פאנל מצוין. תשאלו, מי יושבת משמאל? השמאלנית, מירב כהן, ערב טוב. ערב טוב, שלום. אבי, כן. שרת אלות, אבי גרינצייג. מבורך. פליישי. מה קורה, אירית? איתמר פליישי. נרגש. הוא צבי סוכות. חודש טוב, חודש אדר. חודש טוב, נכון, היום ראש חודש אדר. עכשיו אנחנו שידרנו בסיפור המרכזי ממש לפני דקות ספורות את כתבתו של הלל ביטון רוזן, על החקירה של ליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה והחוקרת הראשית של נתניהו. זה היה כל כך נפלא, שזה כל כך נהדר. אנחנו נראה קטע, פשוט אין לכם מושג איזה יופי. יש לי תחושה קשה מאוד מכל המהלך הזה. תחושה של רדיפה ושל אכיפה בררנית ומטרידה, שנובעת מעניינים שאינם קשורים כלל בעיריית ראש העין או לענייני בנייה. נובעים ממניעים אחרים לגמרי. אני חושבת שמדובר בהדלפה מקוממת שרק מחזקת את תחושת הרדיפה והאכיפה הבררנית. יכולים לנחש מי אמרה בחקירתה את הדברים הללו? מדובר בלא אחרת מליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית ופרקליטת מחוז תל אביב, שהיא התובעת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדברים החמורים שמטילים ספק ביושרתם של שומרי סף וחוקרים נאמרו במהלך חקירה אליה זומנה בן ארי בפרשיית עבירות הבנייה שלכאורה ביצעה. לידי ערוץ 20 הגיע תיעוד בלעדי מחקירתה של בן ארי ושל בעלה אביב שואקי. פרט לתיאוריות קונספירציה על תפירת תיקים והתבטאויות של הרוב בן ארי ועמיתי המגדירים בשגרה כהסתה נגד שלטון החוק, עולה מהחקירה התמונה של חוסר שיתוף פעולה והתנערות מוחלטת של בן ארי ממה שאין עליו מחלוקת. בנכס שבבעלותה בוצעו עבירות. המילים שחזרו על עצמן הכי הרבה בחדר החקירות הן אין לי מושג. צבי סוכות, מה שלומך? אין לי שמת. איתמר פליישמן, האם הכלנית אדומה? אין לי מושג. אבי גרינצייג, מה צבע החולצה שלי? אין לי מושג. מירב כהן, נעים להכיר? נעים גם לי. ידענו שיהיה שמאלני. ככה תפסו שמאלני. כן, גרינצייג. אני ראיתי את התמליל הזה. ואז כן. חשבתי, הרי בסוף לא שומעים את קולה של בן ארי, אז ניסיתי לדמות את זה דווקא בקול של הרי כן. אדם, שאני רגע, שם יותר אהוב לי. רגע, גרינצייג, אל תשאל מה אומרים לי באוזנייה, צריך לסדר לך את המיקרופון, כי אתה אומר דברי חוכמה מדהימים ולא שומעים אותך. לא, זה ראש חודש אדר ונהפוך הוא שם. כן. לא אחרי. נכון. אז את יודעת, מירב, בוא ניתן לך לעשות את ההגנה השמאלנים, ואחרי זה בנוהל ייכנסו בך כולם. קודם כל, רוצה להגיד שזה לא הגנה השמאלנים, זה הגנת הנחקר, כי בעצם היא נחקרת פה. בואו שנייה נצא מהעמדה של ליאת בן ארי, נחקרת פה, וככה נחקר מגן על עצמו. יש משהו מאוד לא פייר באיך שהציגו אותה בתמלילים האלה. היא בן אדם, היא פרסונל, והיא יכולה להגן על עצמה גם בעזרת צורה. את יודעת שאלה בדיוק סוג העבירות שהיא תובעת אליהם אנשים אחרים, והם עובדים על זה לדין, משלמים קנסות. נכון, אבל כרגע היא בעמדה של הנחקרת. לא, השאלה למה היא בעמדה של נחקרת בכלל, אם זה התפקיד של. את יודעת מה? תחשבי על תשובה, נפנה לצבי סוכות. אני אומר, בסופו של דבר, לכל אחד... הוא היחיד כאן שישב בחדרי חקירות, ושתק, ושתק. אבל לי מותר לשתוק בחקירה, כי אני אזרח. בסוף מי שהתפקיד שלו הוא... גם אזרחית. התפקיד שלו הוא לשמור על החוק, בסוף להגיש כתבי אישום לאנשים. אז כשאני ישבתי בחקירה, אמרו לי, שתיקתך מחזקת את הראיות נגדך. וזה מה שהם אומרים. ואם זה דובר עליה, אני מניח שהיא מכירה את המשפט הזה, זה תקף גם כלפיה. ובסוף כשהיא תובעת את ראש ממשלה לסיגרים ודברים כאלה, והיא בעצמה שותקת בחקירה... על פתיחת דלתות. אז היה. כן, איתמר. תראה, יותר האורך של התוכנית שזה שודר בה, אמרו עכשיו לעשות את המונולוג, שקיבלתי את החומרים והתלבטנו, כי עדיין אזרח בחדר חקירות, אני אומר לך שלא התלבטתי לשנייה. האישה הזאת עומדת בראש מערכת שהפכה את ההדלפות למכונה משומנת נגד חשודים. לא נכון. נגד נשם, נשבע לך. אבל זה לא נכון. ברוב חוצפתה, אז והיא תהיה לי מושג, היא אומרת לחוקרת, היא אומרת לחוקרת, את יודעת, אנחנו שומעים כל הזמן, כל פעם שמישהו אומר אכיפה בררנית, או איזה הסתה, היא אומרת לחוקרת, יש פה מקרה של אכיפה בררנית נגדי, יש פה הדלפות מקוממות נגדי, באמת, יש פה רדיפה נגדי, ולכן לא התלבטתי, ולו לרגע אחד עם פקיד בכיר ככל שיהיה, והיא פקידה בכירה ככל שתהיה, משתמש בטקטיקה מסוימת, אני כעיתונאי, בטח שאני יכול להשתמש. אבל זה בדיוק מתחבר. בוא ניתן לגרינצייג את הצ'אנס שלו. זה בדיוק מתחבר למה שרציתי להגיד, שאני חושב, חשבתי על אותם מילים בדיוק בפיו של הנאשם של בן ארי, הלא הוא ראש הממשלה בנימין נתניהו, מה היה קורה אם חלילה וחס הוא היה מעיז להשתמש באותם תירוצים בדיוק?
והיה חושב לצאת בדרך כזו מהתיקים שלו? לא. הרי הייתה קמה כאן שערה. אני תומכת פה במירב. יש משהו במה שמירב אומרת, אני אתן לך להגיד את מה שזה, ואז נתפצל. אני רוצה להגיד שקודם כל הבעיה של מערכת המשפט היא לא בן ארי. וחייבים להבין את זה. היא גם בן ארי. היא גם, היא חלק מהמערכת, אבל זו מערכת הרבה יותר גדולה, שהרבה יותר בעייתית, ולהתמקד בה ולשים את הזרקור עליה בתוך חקירה... היא דמות מובילה בתוך המערכת הזאת. שנייה, אבל לשים עליה את הזרקור בתוך חקירה, זה לפספס את כל העניין כולו. לא, לא, זה לפרק את המערכת חלקים חלקים. זה לעשות מדי זום אין ולא לראות את תמונה בקורונה. רגע, דלת, רגע, איתמר, אני רוצה להזכיר משהו, דברים שהיא עשתה בתור שבו יחסה עבירות של בני משפחה למישהו אחר לנתניהו. א', נגד החוק, דבר ראשון. דבר שני, במהלך החקירה שהיא ניהלה, נלקח אזרח חף מפשע מהבית שלו, בלי שהוא עשה כלום, הובא לחדר חקירות, נשאל שאלות אינטימיות מאוד, בלי שהוא עשה כלום כדי להפעיל לחץ על נחקר אחר. שתיים. שלוש, היא בחקירה שהיא ניהלה ואחראית עליה, בחדר היוועצות עם עורכי דין, הוקלטו בן אדם שהוא בגדר חשוד, והבן שלו בניגוד לחוק. ואני יכול להמשיך עוד ועוד ועוד. זו הבעיה של מערכת המשפט. שלה, שלה, כאחראית על החקירה הזו ספציפית. שלה כבן אדם, נכון, היא עשתה הרבה מאוד בעיות, היא הגישה... היא מציבה את הסטנדרט. היא הציבה את הסטנדרט, אני רק עמדתי בו. אבל היא לא הבעיה של מערכת המשפט, ולשים את הזרקור עליה זה לפספס את כל הדברים. אבל אין דמון שקוראים למערכת המשפט. לא, לא, לא. אין דמון אלמוני כזה, זה אנשים. איך פותרים בעיות של מערכת המשפט אם לא יורדים לפרטים של איך שהיא מתנהלת? זאת אומרת, אני אומרת, אוקיי, את הולכת לקראתנו, אני מעריכה את זה. אתה מודע שיש בעיות במערכת המשפט. נכון, יש להם שמות לבעיות במערכת המשפט. צבי סוכות. אין יותר מדי מה להגיד בדבר הזה. בסופו של דבר... זה בסופו של דבר... זה ניגוד עניינים. לא, גם יהיה. יוזמן שובר חדרי חקירות, לך תדע. אני אין לי כתבי אישום, ברוך השם, אני שתקתי ולא קיבלתי כתבי אישום, גם באמת גם לא עשית מה שיוחס לי. אבל בסוף כשתובעת כזו מגישה כתבי אישום כל כך מפורסמים, כל הדברים שהיא תמר תיאר, והיא בעצמה נמצאת אופוזיציה, שהיא הולכת ומרשה לעצמה לשתוק בחקירה, שזה דבר הכי צבוע שאני יכול... לא, גם אם היא טוענת, יש כתב אישום שנתניהו ומשפחתו הם ישות משפטית אחת, ודאי שהיא ובעלה, שהלכה איתו למשכנתא. עכשיו, אלא אם כן יש משהו שאנחנו לא יודעים. אבל אני אגיד לך משהו, יכול להיות שהשימוש שלה בטקטיקות האלה אומר שהיא יודעת מניסיון שזה הטקטיקות הכי יעילות עם המערכת הזאת. היא מכירה את המערכת הרי יותר מכולנו. לא, היא התייעצה עם עורך דין, ועורך דין אמר לה שאלה הטקטיקות. היא התייעצה, רגע, היא התייעצה. רגע, לפני שהיא בפרקליטים שלה והשוטרים שהיא אחראית עליהם הדליפו כל פיפס מחקירת נתניהו, היא התייעצה עם עורך דין, היא שאלה אותי, היא שאלה מישהו, או שפשוט היא הדליפה כדי לקבל נרטיב. אבל אתה מסכים איתי שעכשיו שאנחנו מדברים על תיקי נתניהו, ועל הבעיות בתיקי נתניהו שהן אמיתיות ונכונות, וצריך להתבונן בהן. כשהם עכשיו מסתכלים על החקירה של... כשמסתכלים על החקירה של בן ארי, זה ממוצץ... אז עוד פעם אני אגיד לך. זה מטשטש את המיקוד שלך. שוב אני אגיד לך, שאלת עצבי מה השם, מה צריך, מה בעצם קורה, מה הבעיות של מערכת המשפט, זה לא בן ארי. לא, היא. רגע, הבעיה היא הרבה אחרי שהיא הגיעה. אתם לא רוצים לעבור נושא? עוד רגע, אני חייב לעבור איזה משפט אחד. אין דבר כזה מערכת המשפט, זה לא איזה דמון ארטילאי, זה אנשים, אנשים. אחד מביאה, אחד מהשניצן, אחד ממנדלבליט, זה אנשים. מערכת הרבה יותר גדולה מאנשים. אני רוצה להגיד לכם משהו, וזה משהו בעל חשיבות עליונה. אנחנו עוברים לפרסומות. חזרנו, ואחרי פתיחה כל כך טובה, אין ברירה אלא להמשיך. מתחמים המסחריים פתוחים. אנחנו עכשיו בקניון בת ים, ואנחנו מקווים ליום טוב, לשיתוף פעולה עם המשטרה והפיקוח והנהלת הקניון והלקוחות והעובדים. כל מי שמחוסן יכול להיכנס ויכול לקנות. מי שלא מחוסן, אנחנו מבקש ממנו לעשות בדיקה או שלבוא או לקנות באתרים. אנחנו לא... אנחנו מבקשים לפתוח ואנחנו מבקשים הלקוחות להתחשב ולהגיע רק אם הם מחוסנים. תשמעי, מירב, אני מודה, אני כבר 8 ימים אחרי המנה השנייה של החיסון, אז אני נוטה לקבל את עמדתו של רמי שביט ושל עוד מנהלי קניונים. כאילו, את יודעת, בשביל זה התחסנתי בין היתר שאני אכנס לקניון, מה הבעיה? מדובר פה באסון רפואי, לא פחות מזה. אני משתמשת במילים של דוקטור רלי פרייס. בעצם הם נותנים לאנשים שהתחסנו גם אתמול, בחיסון ראשון, להיכנס לקניון. בחיסון ראשון? לא, כן. זה גם כך, הם אמרו גם אנשים שהם מתחת לגיל 60,
עם חיסון ראשון יכולים להיכנס לקניון. זה סכנה שאי אפשר לתאר. אלה אנשים שעכשיו הם שוברים את יאי שמור. כי הם בעצם לא קיבלו חיסון שני. כלומר, הם נותנים גם לאנשים שלא קיבלו את התעודה. נותנים לכולם להיכנס, במידה והתחסנת לפחות אחד. אבל אנחנו יודעים, אבל לא, אתה מקבל אישור שהתחסנת אחד. לא, אבל לא קיבלתי. לא, זה לא תעודת מתחסן, לא. בואו שלא נטעה את הציבור. אחרי חיסון ראשון אתה יכול לקבל, אם הקופה שלך אוהבת אותך, הודעת אס-אמס שהתחסנת. או אפילו הודעת... אבל רק אחרי כמה ימים אחרי החיסון השני, אתה יכול או בקופת החולים שלך, או באתר של משרד הבריאות, להוציא תעודת מתחסן אמיתית, שזה דף A4 מאף. אבל אתה יכול לבוא עם תעודה כלשהי, להראות שהתחסנת לפחות חיסון אחד. המשמעות היא שיש אנשים שהם עדיין מאוד מאוד בסיכון, גם אם הם מתחת לגיל 60, הם נמצאים בקניון, זה מאוד... מה כל אחד נהיה לי פה, רופא ואפידמיולוג? רגע, זה בניגוד להנחיות, הפתיחה הזאת. אגב, גם אם הוא מסכים להכניס רק מתחסנים במנה השנייה, זה עדיין בניגוד להנחיות, כי אין הוראת ממשלה כזאת. אבל אתה יודע, סגר, חנויות, להתפרנס, וזה מה להתפרנס. אני חושב שחבל שאין הוראת ממשלה כזו, כי זה יכול מאוד לעודד אנשים להתחסן, שזה דבר שכולם מבינים אותו, יש היום צורך בדבר הזה. ככל שיהיו יותר דברים שמעודדים אנשים להתחסן, זה דבר יעיל. אבל בסוף, כשזה רק חיסון ראשון, כמו שפלשמן אמר מקודם, כל אחד יכול להיכנס, כי הרי אין איך להוכיח, אז זה בדיחה, וזה... אתה מבלבל אותי, כאילו, בגלל שאתה מייצר וכזה, חשבתי שאתה פשוט תפרוץ בשירת רוצו עץ ותופר. אבל אז אמרתי, זה נערי גבוהות, מה להם ולקניונים, אתם מעל הדברים. אבל אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו. רוצו עץ ותופר הזה, כששמעו חרדים מפירים הנחיות, את זוכרת את הסיכור שהיה על האסון ועל ההתנהלות של החברה הזה, והמרד החרדי, ועד כתבות שלי כל מלחמת אחים, הם מתו, גרינצייג. הכל טוב ויפה, אבל כשפה אנשים קוראים לזה, אז את רואה איזה רוח גבית, וואי, איזה גיבורי מחאה, איזה מרד עסקי מוצדק. כשהחרדים מתחילים על החינוך של הילדים שלהם, לא על קניון. לא על הלכת לקניון. התרעמו גם על החינוך. אגב, על החינוך. בעיקר על החתונות. אגב, מישהו יודע מה קורה עם החינוך. כשחרדים נלחמו על חינוך, זה פשע, אבל כשאנשים מתחילים על קניונים... החרדים לא נלחמו על חינוך, החרדים עשו מה שהם רוצים. הוא לא הבטיח שהוא פותח את כל החנויות בתל אביב וחולדאי, את התיאטרונים. הבטיח, הבטיח, לא עלה. חולדאי מבטיח, זה דבר שתגלנו. לפני שאתה בבית, זה הסכנה הכי גדולה לתאונות דרכים. לפני כל סוף מלחמה, יש לך איזה אירוע מטופש שחיילים נהרגים בו סתם. אנחנו שם, רואים את האור, באמת, זה מעבר לפינה. נכון. שערו קצת בבית, גם ככה קניון זה מקום מאפן. שערו בבית... עכשיו, שותקתי. כן, אז you're in contempt. אני מבינה מה אתה אומר, אני לא רק, לא זו בלבד, אני גם מסכימה איתך, ועובדה, באמת, בית החולים איכילוב פרסם היום שהבני ה-60 פלוס, יש ירידה חדה במספר המאושפזים שם. בגלל החיסונים, החיסונים עושים שלהם. כי זה 80 ומשהו התחסנו, כן? לא, היום, אני חושב, אני נותנת לך כאן את המיקרופון ואת ההזדמנות, דברי לציבור, מה יש לך להגיד בעניין החיסונים? אז אני אומרת שקודם כל הם צריכים לצאת ולענות על כל השאלות הכי קשות של הציבור, ושכל מי שאנשים ירגישו... הם לא רגע, אני חייב להגיד שחברת הכנסת לשעבר ששו ביטון ולעתיד, אני שומע הסתייג... אני לא לשעבר, אני גם באופן. נכון, סליחה. וגם לעתיד כנראה, לפי המיקום שלך. אני שומע איזושהי הסתייגות מהקריאה של קרן. מהשאלה של קרן, האם את קוראת לאנשים לצאת להתחסן? לא ענית על זה. אני לא מסתייגת מהחיסונים. אבל את קוראת לאנשים לצאת להתחסן? אני בהחלט קוראת לאנשים לצאת להתחסן, לכל מי שמרגיש בטוח, ומי שלא מרגיש בטוח, לגיטימי שישאל, וחובת הממשלה לתת את כל המידע. מרב כהן, את כתבת לענייני בריאות. כאילו, מה? זה כאילו, היא משחקת כן, לא שחור לבן, ומה שאסור להגיד זה צאו להתחסן. היא התחסנה, אגב. שנייה רגע, אבל אני כן רוצה להגיד, אני חושבת שזה מאוד חשוב לצאת ולהתחסן, אבל איך אנחנו עוזרים לאנשים שהם באמת מפחדים, או שבאמת מוצפים בפייק ניוז? למשל, מבקשים מחברת הכנסת שאשא ביטון להגיד, אני התחסנתי. לא, למשל, אומרים, למשל נותנים מקום לפחד שלהם, ולהגיד, נכון. נכון. זה משהו שהוא כן מפחיד, וזה בסדר להיות, לפחד רגע, ולהגיד, תלכו תתייעצו עם רופאים. נכון, יש הציבור צריכה להגיד, לכו להתחסן, זה בסדר, זה לגיטימי, זה טוב. ולמה היא לא אומרת, לדעתך? אני חושבת שזה כן בסדר לא להיות לגמרי בכל אחד, בשורה אחת, ואני אומרת, לכו להתחסן, אני כן אומרת שנייה. אני רק ניסיתי לעשות... ככה לא נותנים... לזרום איתך. ככה לא עוזרים לאנשים שמתנגדים לחיסונים. נכון, נכון. להשתיק את כל מי שמפחד, זה לא עוזר. את צודקת. תנו להם מקום.
תנו להם מקום, אפשר לדבר על זה, זה בסדר. את צודקת לגמרי. מותר לי לענות במשפט שהיה קשה לה לומר? בוא נראה קודם ציוץ של חבר הכנסת יואב קיש, מהליכוד. שומע את שאשא ביטון ברדיו כאשר היא אינה מסוגלת לומר צאו להתחסן ללא אלף הסתייגויות והתחכמויות, הייתה ונשארה מסוכנת לבריאות הציבור. אני מנסה לעשות פה מחקר פסיכולוגי, אני מנסה ללכת גרינצייג, טיק, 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 טיק. אז בוא נלך לפלאשי. למה, איתמר, חברת הכנסת שאשא ביטון לא מצליחה להגיד, החיסונים הם טובים, אני התחסנתי, כדאי להתחסן. מישהו שכנע את יפעת שאשא ביטון, המועמדת למשנה לממלאת מקום ראש הממשלה, מבחינת המפלגה שלה, אני רוצה להזכיר, ושרת החינוך, כשהיא הייתה יושב ראש ועדת הקורונה והחליטה בהפקרות, בואו נפתח הכל, וזה מישהו שכנע אותה שפוליטית זה טוב. היא קיבלה חיבוקים באולפנים, וסידר לה מקום שתיים אצל גדעון סער, ולצערי לא היחידה שלוקה בזה, גם במפלגה של בנט, הם מאוד מתחמקים, אף אחד מהם לא אומר את הדבר הזה, גם במפלגה של סער, אני כבר לא מדבר על המכחישי קורונה אצל אביגדור ליברמן, שזה באמת דבר קטסטרופלי, והסיבה היא שהאנשים האלה לא מסוגלים להיות אנשים גדולים לדקה אחת בלבד. להתנתק שנייה מהפוליטיקה, נכון, זה יעזור לביבי אם יש את החיסונים האלה. נכון, אם זה יעבוד הוא ינצח את הבחירות. אבל יש כאן דבר קצת יותר חשוב, ובישיבות קמפיין שלהם, ואני לא יודע איפה הם עושים את הישיבות קמפיין שלהם, אז אומרים לו, לא, זה לא טוב לנו, אז תגידו להתחסן. וכולם התחסנו אולי שם, אין לי ספק. ברור שראשונים לרוץ, בטח גם סידרו קומבינה לעצמם. אבל שנייה, אני באמת שואלת, אבל רק בקטנה, האם נציגת ציבור לא צריכה להגיד, אם אתם מפחדים? לא, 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 בשום אופן. אז לא, אני לא מגיע. לא, אם אתם מפחדים, זה בסדר לפחד. זה בסדר לפחד. אם אתם מפחדים, תיסעו באדום ותרגו אנשים, עובד? אותו דבר, הורגים אנשים. לא, זה לא אותו דבר בשום צורה. תסתובבו למחוסנים ותרגו אנשים. אין הצדקה. זה לא אותו דבר בשום צורה. זה בסדר להגיד, זה בסדר להגיד, לפחד, זה בסדר, זה לגיטימי. יש דרך להתמודד עם הפחד. אני רוצה להגיד משהו. חברים, דבר רציונליות. יפעת שאשא ביטון, כמו רבים מחבריה משמאל, יודעים שיש משוואה מאוד פשוטה. מדינת ישראל מחוסנת, זה אומר שנתניהו כנראה משיג את המנדטים שלו. אם מדינת ישראל לא מחוסנת ותור עמדת ההרוגים מטפסת, זה אומר שיש... נגידו, הוא קנה בשתי מנדטים. רגע, שכחתי את הפאנצ'רי. בנט קשר את גורלו ללפיד והתחייב לא להמליץ על נתניהו. אני לא אמליץ על נתניהו. הצבעה לאחד מהצמד, בנט וגדעון, היא הצבעה לממשלת שמאל בראשות לפיד. רק הליכוד יכול לאחד את הימין ולמנוע ממשלת שמאל בלתי מתפקדת. רק הליכוד יקים ממשלת ימין על מלא. איתמר, אני דורשת את הפאנץ'. הנה הפאנץ', יפעת שאשא ביטון. היא הרי פונה לאנשים שמפחדים מהחיסונים, כי הם לא סומכים על חברות תרופות הזה. אני בטוח שאם הממשלה תבוא ותגיד להם, האנשים שהחברת תרופות, הם כולם איזה... כן, ברור, אם הממשלה תגיד להם, אז הם יצאו להתחסן. זה מה שחסר פה. כן, צבי, אתה מהמגזר, שוב מתחיל הקטע שבו הליכוד והימין שמימין לימין מתחילים להתכתש. שמחה גדולה. איך אצלכם באמת? תראי, האמת שזה גדול על נתניהו, זו תחושה שלי בכל פעם מחדש. המפלגות שלידו הם על הקצה, זה מסוכן, זה יפיל אותו, זה יפיל את השלטון שלו. בתחושה שלי זה גדול עליו. אנחנו כל פעם מגיעים לפני בחירות והוא שוטה אותם, ובסוף הוא לא מצליח להקים ממשלה. אולי פעם אחת, ואנחנו עדיין מספיק זמן לפני הבחירות, זה לא יקרה. נתניהו, לא יקרה שום דבר אם סמוטריץ' יעבור את אחוז החסימה, זה יעזור לך בחיים. אם תנסה לשתות אותו, זה לא יעזור, ולפגוע בבנט, אם בסוף בנט וסמוטריץ' יגיעו למטה, יהיה קשה מאוד להקים ממשלה. אני חושב שבנט, אגב, מסוגל להגיע מתחת לאחוז החסימה לגמרי בעצמו. המנדטים סופריחים בסדר. בואו נראה את תגובתו של בנט, לא נעים. ראש הממשלה נתניהו, מוקדם יותר היום פרסמת תשדיר בחירות שמאשים שאני אלך עם הערבים, עם השמאל, כמו כל התשדירים לפני בחירות. הפעם הציבור לא יקנה את זה, ובעיקר זה לא מעניין אותו. תבין, אדוני ראש הממשלה, מיליוני ילדים בוהים ודוהים מול המסכים מתחילת השנה, כי הם לא יצאו מהבית. אוקיי. אני מאוד מחבב את בנט, אבל ההיסטוריה עובדת קצת לרעתו. ובדיוק מה שקרה בסיבוב הראשון חוזר לעצמו כאן, הוא מתחיל בסקרים עם 20, 19, 16, 11, מתקרב לחד ספרתי, ואז מתחיל להתנדנד על אחוז החסימה. עכשיו, ביבי עושה את עבודתו, ביבי לא יכול לסמוך על בנט, ובצדק, הוא צריך בנט קטן ומוחלש, אני מבין אותו. ואגב, אני התחברתי יותר לסרטון אחר של הליכוד שיצא היום, בשפה של... הוא צריך בנט RNA מסנג'ר. בשפה אחרת. לא יודע אם ראיתם, היה סרטון של הליכוד בערבית למצביע הערבי, אני חושב שפעם ראשונה, סרטון של נתניהו חזק בערבית מלאה. כן, מירב, אני אפנה אליך אחרונה, כי זה דעת, מבחינתך אני מניחה שהאייטם הזה, זה כמו שאנחנו אוהבים להיות תחרות בין העבודה למרץ. סליחה, אני מהמגזר, אני מהמגזר לגמרי. פליישי, מה דעתך באמת על העניין של שלושת המפלגות הימניות
שכן ימליצו על נתניהו, אם בנט הוא... לא, שר לא ימליץ על נתניהו. שעשי ידעת התורה מתקדמת. אני מדברת על הציונות הדתית, בנט. לא, גם בנט לא ימליץ על נתניהו. הוא לא ימליץ. לא ימליץ עליו. נו, אז למה שלא ישתלו את המנדטים? הוא ישתה לו, הוא נהנה מזה, זה לא עניין פוליטי. הוא נהנה. הוא ישתה לו את המנדטים. הוא לא עושה את זה כי זה פוליטי טוב, לא הוא. שבוע לפני הבחירות אומר, אני עכשיו, היה לי קשה, רצתי בכל הארץ חודשיים, בוא נשתה לו את המנדטים, קצת נהנה. גם כשבנט נשבע באימא שלו, בסבתא שלו, כתב, חתם על הידיים, על הרגליים, לא עזר כלום. אבל אני לא אוהב את הביטוי הזה משתה, זה, אתה יודע, כאילו מתחסים, יש איזה כמה מאות אלפי אזרחים שהם כאילו בכיס פה, ואז שותים אותם לכיס פה. לא, זה אנשים משכילים, אינטליגנטים, בוחרים ישראלים, שלפעמים אולי בסקר נהנים קצת לשחק או להרגיש שם זה, וברגע האמת מצביעים ליכוד. עוד לא הוכח מעולם שם בכיס של בנט בשביל שישתו אותה משם. אוקיי. חברים, אתם יודעים, מראים לי באוזנייה, יש את הפינה הזאת שבגללה כולם צופים בפטריוטים, קוראים לה מי צייץ? יץ. כן, עכשיו תשמעו, אנחנו פה בערוץ מורשת, ואת אמרת גם כן שאת מהמגזר, אנחנו צריכים כולנו לארוז המיטלטל לנו להתקדם במהירות גדולה. אתמול פורסם בערוץ 20 שעברית רב-מגדרית חזרה לפיקוד העורף. האותיות האנדרוגניות האלה, שאני לא יכולה אפילו להתמודד עם הכיעור שלהם, זה מה שמראים בצהל. והנה היום, היום, אגב זה פיקוד העורף, כאילו אנחנו יודעים מה זה פיקוד העורף, כן, זה לא חוד החנית. בעמק חפר, אלו השלטים שקיבלו את, את התלמידים, מרב, האם כנשים זה מקדם אותנו, הכיעור הטיפוגרפי הזה? בהחלט מקדם אותנו. אני חושבת שאנחנו יכולות לברך שהחיינו לגמרי על הדבר הנהדר הזה. זה נהדר וזה נפלא, וזה שפה שמתקדמת, ואנחנו סוף סוף יש לנו מקום גם בשפה העברית שעד עכשיו הדירה אותנו. אנחנו, להגיד, לכתוב בכל מקום, אלמלא הדרה, תראי, ברוכים הבאים. הייתי יכולה להיות עכשיו להגיש את מהדורת החדשות של 12, אלמלא הדרה. זה כל כך לא נכון, כי זה לא כבוד לנשים. שהדבר הזה סוף סוף קורה, שאנחנו סוף סוף מקבלות מקום בשפה העברית, שזה לאט לאט. לא היה לנו מקום בשפה העברית? אני חושבת שכל פעם... חצי מהשפה העברית, זה נקבה. אגב, בצרפתית, אגב, רגע, סביסו קודם, הנה עוד אחד וזה. אצלכם, אני לא יודעת איך זה אצלכם בגבעות, אני רק אגיד לך, בצרפתית, גם כן שפה ממוגדרת אגב, גם שם שולחן, למשל בצרפתית, הוא נקבה, ויש כינויי גוף בזכר, הוא נקבה, אז זה באמת, תתקדמו. אנחנו, האמת, אני אפתיע פה, לא מפריע לי הדברים האלה, אני חושב שזה אפילו קצת חמוד, לא רואה איזשהו אסון לשפה העברית, אסון ליהדות, כל מיני אנשים שמרגישים מאוימים מהדברים האלה, אותי לא, עליי לא מאיים, אם אנשים נהנים לכתוב ככה, יש בנות שזה עושה להם טוב לראות שכותבים ככה, פאדלו. אני נאלצת להפסיק. זה לא הקאפה מפלגדית. הורס את הפוזיציה. פליישי, תעשה פה עבודה. אני נורא גאה, אני חושבת רוח טובה. עובר לי חלום כזה. באמת, תקשיב לי את החלום הזה. אני מת שיביאו את השפה המגדרית הזאת לנערות הגבוהות. תצעקו על השוטר, נאצי. כל מיני כאלה דברים. עשית לי חלום. אני אגיד לך מה מפריע לי בסיפור הזה. יש עברית מצוינת גם לזכר וגם לנקבה, כל אחד 50% בשפה, וזה נהדר ומקסים. הדבר הזה הוא לא לקידום נשים, הוא נגד נשים ונגד גברים. הוא בעד טשטוש מגדרי, הוא לא בעד זהות מגדרית. הוא נגד השפה בעיקר, זה מכוער. הוא נגד השפה העברית, הוא התעללות בשפה העברית בכלל. לי, כאישה. אבל גם זה פגיעה בנשים ובגברים, זה אומר אין לך מגדר, אתה לא יכול לזהות את עצמך כגבר או אישה, אתה משהו כזה מורפל. אני רוצה להגיד, לי כאישה, כל פעם שאני רואה ברוכים הבאים, והעת, זה חורה לי, ואני שמחה. תכתבו ברוכות הבאות. בואו נראה מה יקרה. אני אגיד לכם, זה דיון שהוא יוכרע, בגלל שאנחנו צריכים באמת לצאת לפרסמות, הוא יוכרע בדרך של היחידה הנכונה. אני כאישה, ואני אישה יותר שנים ממך, זה הרבה. ויתרה מזאת. בדק בנשיות עליי. יתרה מזאת, אני גם חברה יועצת באקדמיה ללשון העברית, אני פוסלת את השפה הדו-מגדרית הזאת, מכוח הסמכות שניתנה לי כחברת האקדמיה. אני מוכר שאתם סיומינג מיי ג'נדר. ואני אלי אליעזר בן יהודה. זה לא משנה, אני מוכה מתוקף סמכותי, מתוקף סמכותי כמנחת הפטריוטים, אני מעבירה את כולנו לפרסומות. כן, מה שאני עושה עכשיו עם הפטיש, זה הרשות הפלסטינית עשתה עם דחפור למזבח יהושע בהר עיבל. הרשות הפלסטינית בהתנהלות ברברית של דאעש באים ובאים והורסים את כל ה... הורסים את העתיקות בשביל למחוק את ההיסטוריה שלנו.
אנחנו כמובן לא יכולים לתת לדבר הזה לקרות. זה ההיסטוריה שלנו, עם שאין לו עבר, אין לו עתיד. צבי, אתה היית באתר הזה במזבח יהושע היום, למעשה. מה קורה שם? כן, היום היינו שם, וקודם כל אני רוצה להרגיע. אחרי מה שהיה, אנחנו היום שיפצנו את המקום הזה, סידרנו את זה בחזרה, מסגרת המועצה האזורית שומרון. אי אפשר לראות בכלל את ההרס שהיה. לא הרסו את כל המזבח. לא, הם הרסו את ה-35 מטר מהאתר החיצוני, מהגדר שמקיפה את זה, אבל זה האתר, קודם כל, הכי חשוב, לדעתי, ארכיאולוגי לעם ישראל, בארץ ישראל. שארכיאולוג אדם זרטל, זיכרונו לברכה. פרופסור אדם זרטל, הוא מצא אותו, ואין עוד כמעט הוכחה ארכיאולוגית מדעית לסיפור יציאת מצרים. זה מקום שהוא ממש נכתבו עליו המון מאמרים וספרים, ואין שום מאמר. לכניסה לארץ. לכניסה, נכון, לא, מצאו שם חרפושיות ממצרים, רמסס השני, שזה מתורך לאותה תקופה. וקודם כל, מדינת ישראל הפקירה את זה לרשות הפלסטינית בהסכמי אוסלו, שזה דבר שחייבים לתקן אותו, כי זה אתר מהשורה הראשונה שלנו, ודבר שני, אסור שיקרו דברים כאלו. כן, מירב. מה? אוקיי, כן. תני לי לנחש, ואולי זה כבר קרה. אולי זה כבר קרה, שזה עניין שזמן קצר, קצר מאוד, עד שנשמע שזה בכלל היה אתר מוסלמי קדום, ושהישראלים בכלל הרסו את זה. הם לא התעסקו עם זה, הם פשוט דכפרו אותו, לא? גם, אבל אנחנו גם נשמע תעמולה נגד שבכלל אומרת שזה, יש פה איזה קולוניאליזם וכל מיני סיפורים כאלה. יש לנו בעיה, אנחנו לא שולטים במקום הזה. היינו צריכים להכיל ריבונות כשאפשר, ועדיין אפשר, האמת. ביידן, יש תלונות על זה שביידן לא מדבר עם ביבי? בוא ננצל את זה בינתיים. אוקיי, יש לנו פה בחור תמים, פליישי. מה אפשר לעשות, אבל באמת אנחנו יודעים שהפלסטינים, אמנם, נכון, ליה ספילקין, כתבת חדשות 12, אמרה שמשהו כמו 80% מאתרי מורשת ביהודה ושומרון, הם נהרסים על ידי הרשות הפלסטינית. היהודים שצריך לסנן אפר מחפירות שהמוסלמים שהווקף עושה בהר הבית. כן, בכלל לא מדברים. אבל מה אפשר לעשות כדי לשמור? זה באמת החתיכה. לא, לא, תראה. יש אירוע שבאים גנבים פלסטינים, שהם, את יודעת, המטרה שלהם היא לא תמיד לאומנית, או דבר כזה, גונבים לך עתיקות מפה, עתיקות משם, סוחרים בזה. קשה מאוד, קשה מאוד. אנחנו זוכרים, נגיד, עם המגילות, שהמגילות הגנוזות וכל מה שמצאו באזור ים המלח, קטעיסים וכל זה, שפשוט הגענו לחלק מהמקומות אחרי בדואים, ואיבדנו הרבה מההיסטוריה. זה נשים בצד. אבל זה... וזה נגיד בצע כסף, אתה מבין. לא, זה אתה צריך להיכנס לבני אדם שהיו אחראים על זה, להביא אותם לישראל, להעמיד אותם לדין בישראל, ואם הם יורשעו, להכניס אותם לכלא, כי זו הייתה פעולה מאורגנת של אנשים, גם מהעיר שם, מהעצירה שמלי, אז לדעתי, שהפכו את זה אחרי זה לרחובות, כמו שאתה מכניס את צהל בענייני טרור. זה טרור לכל דבר ועניין. הראש העיר הזה של הצירה השמלי צריך הערב לעצר, להגיע לישראל, להישפט על הדבר הזה, ואז הם כבר לא יעשו את זה. לא להגיע לישראל, בישראל. אנחנו צריכים לזכור שזה שטח ששייך לנו. ההכנסה של משפחה חילונית גדולה בשליש מזו של משפחה דתית או מסורתית. כך על פי נתונים חדשים שפרסמה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לפי הנתונים, ההכנסה של משק בית חילוני גבוה ב-32% יותר משל משק בית דתי ועומד על 21,600 שקלים. החוקרים מסבירים כי רק 67% מהדתיים עובדים, לעומת 75% מהחילונים, והם נוטים לפנות למקצועות בעלי הכנסה נמוכה. תראה, גרינצג, לא מדובר פה על חרדים, ששם אנחנו יודעים שהם... יחס שלהם לשוק העבודה, או בוא נגיד, טנטטיבי. פה מדובר על דתיים... חצי מהגברים החרדים ושתי שליש מהנשים החרדיות עובדים במשרה מלאה, נורמלי, נכון שיש חסמי עבודה, למשל, עובדי מדינה מתקשים להיכנס, חרדים מתקשים להיכנס למקומות האלה, בגלל שיטת החבר מביא חבר. וגם... גם אלה שיש בגרות, את תתפלי, לא, ייקח זמן עד שנראה שופטים בעליון, או מרצים באקדמיה חרדים, מכל מיני סיבות אחרות. פה על פרנסה, אבל אני רוצה להגיד משהו על פרנסה, כן, בנושא הזה. ויש לי בעיה בכלל עם חוקרים שמתיימרים לדעת כמה מרוויח כל אחד, ואיך לחלק את זה לפי ברמות של דתיות. כי אני לפחות ניסיתי לבדוק את הנושא הזה, כי הרבה פעמים אני חוטף טענות, אתם לא עובדים, אתם לא מממנים, מממנים אתכם, ורציתי פעם לבדוק האם יש איזה מחקר שעוסק ספציפית בחרדים, כמה הם נותנים למדינה, כמה המדינה נותנת להם. זה דתיים? פה זה מוכב יותר. שנייה. דתיים ומסורתיים? ופניתי לכמה אנשים שאני מכיר באוצר, בעמדות מאוד מאוד בחירות, וביקשתי, שאלתי אותם, האם יש איזה דוח מקצועי שמנתח את זה? הם אמרו לי, אין לנו, לא רק שאין לנו, גם אין לנו דרך לפלח כזה דבר. אולי ברמה תיאורטית, אנחנו לא יכולים לדעת מי דתי, אנחנו לא יכולים לדעת כמה הוא מכניס מספיק מיליארדר אחד מאיזושהי ידע בשביל לשנות את הסטטיסטיקה. אז אתה אומר שפשוט הנתונים פה... פייק, זה מסתמך על כל מיני, לוקחים כאילו דברים משוערים, אם ביישוב הזה יושבים כך וכך, שמגדירים את עצמו כך וכך, וההכנסה הממוצעת של היישוב היא כזו, אז כנראה שזה ככה ומשליחים את זה בפרמטר מחקר. לא, תראי, בסוף, א', יש גם הבדלים בתפיסות חיים בין האנשים האלה. הם לפעמים נוטים באמת ללכת לעבודת אחרות, נגיד בנות דתיות מהציונות הדתית,
מורות ועודות סוציאליות. אוקיי, זה לא תחומים שמכניסים הרבה מאוד כסף, וגם אצל הבנים שם, הרבה פעמים הם פונים למקצועות כאלה, אז שווה לבדוק איפה הדבר הזה נכנס. בלי קשר, כן, יש משהו אחד במה שגרינצייג אמר, לא לגבי זה שהם, יש להם חסמים, החסם היחיד זה שהרבה מהם לא לומדים ביסודי את הבסיס שצריך ללמוד, אבל יש כאן איזשהו חסם של חבר מביא חבר, גם עולם ההייטק, כמה שהוא פתוח וליברלי, והוא פתוח וליברלי, הוא עדיין קצת סגור. לא יודע, אין לי מושג, לכן חזרתי בשאלה, אבל זה לא עבד. משפט קצר, כן, צריכה לבוא פרסום. אני גם חושבת שזה קשור בזה שלא מלמדים את הציבור הדתי והחרדי לדרוש סכומי כסף. לא חרדים, פה זה לא חרדים. סכומי כסף יותר גדולים בעבודה, להתעקש על דרישות עבוד ודרישות שכר שעולמות. לפעמים גם צריך לזכור עוד משהו, לפעמים הבקשה שלהם מתחשב במאפיינים דתיים באורח החיים שלהם, משמירת שבת ועוד דברים קטנים, עולה להם על חשבון השכר. פחות יכולים לתמחר את עצמם בצורות אחרות. גורם לכם להעריך את עצמם הרבה פחות. אז נעבור לפרסומות. נראה שדתיים ורוצים... מתפרנסים. מתפרנסים, כן, יאללה. ושוב בפינתנו, מי צייץ? מי צייץ? כן, רונית דרור מגיבה למערכון ששודר אתמול בארץ נהדרת, מתנה במסיבת רווקות אקדח. לקלה, כן? לפעמים צריך. ההשתלחות המטורפת בגברים הגיעה גם לארץ נהדרת. מירב, את צפית במערכון הזה? צפיתי במערכון. קודם כל צחקתי. וגם חשבתי שיש בו, וזה בדיוק מה שקורה בסטירה, יש בו מעט, מעט משהו כואב כזה, שנכון, נשים נמצאות בעמדה קשה כרגע במדינת ישראל. איזה? למה? שכרגע יש הרבה נשים, הרבה נשים שמאוימות. מאוימות מבני הזוג שלהם, זה לא הרוב, זה לא במספרים זה, אבל יש נשים שצריך לעזור להם, וגברים שצריך לעזור להם. כמה נשים? נשים שנמצאות תחת איום, מתמין מצד הגברים שלהם. נכון, זה רע מאוד. זה כואב לנו לראות את זה, כי יש בזה שמץ של משהו שמוגע לנו בנקודה הכי כואבת, שאישה שנכנסת לתוך נישואים, היא מוצאת את עצמה... נישואים מכניס את האישה למצב שהוא פחות בטוח? היא מוצאת את עצמה בתוך תא משפחתי שיכול להכניס לו הרבה מאוד סודות. זה... לא שומעים אותך. את רואה? לא שומעים אותך, אנחנו עוברים לצד אחר. צבי. אני אומר, לפני ההתייחסות לדבר הזה, מעניין מה קורה מי שעושה אותו דבר במקום לנשים וגברים, יהודים וערבים. אם עכשיו יהודי מגיע לעבור, אני בא לעבוד ביחד עם ערבי ומישהו עושה איזה מערכון שקונה לי אקדח. יש לי תשובה מהמציאות. למה כאילו ברב אמרה, יש איזה משהו קטן כזה, אולי קטן? תקשיב, אני אפתור לך את הדבר הזה. תקשיב, לפני כמה שנים, זה המערכון, אני חושב, היחיד שאני זוכר שצונזר בישראל. עלתה בערוץ אחד אז, תוכנית שקראו לה הכל שפי, תוכנית סתירה ימנית. המערכון הראשון שלהם היה על אישה שבסופו של דבר היא יהודיה, שמתחתנת עם ערבי, בסופו של דבר קורה לה משהו על רקע כבוד המשפחה, והמערכון הזה צונזר. זה מה שיקרה אם יהיה. אני הייתי קונה את זה, לא ראיתי את המערכון ואני מנחש, אז תקנו אותי אם אני טועה. הייתי קונה את זה אם המערכון היה בערבית. כי המספר, לא, מספרית, מספרית, הרוב המכריע, ביפר, בכלל בלי תחרות, של נשים שנרצחות בישראל, על ידי קרובי משפחה, לפעמים אחים, לפעמים בעלים, לפעמים מתנקשים שסוחרים הבעלים והאחים שלהם, הם נשים ערביות. אנחנו מדברים גם לנשים מוכות. אבל אנחנו רוצים לפתור את הבעיה, נכון? אבל איך לפתור את הבעיה? נשים מוכות אמורות להשתמש באקדח? אבל אנחנו מדברים פה על הגנה, על זה שהיא צריכה... לגולל עם אקדח? על זה שהיא צריכה... אבל אתה לוקח את זה מקום... זה לגיטימציה. זה לא לגיטימציה. מי לוקח למקום? לא נכון. זה לא לגיטימציה לשום דבר. צבי סוכות. זה להגיד, נשים נמצאות כש... יהודים ביצהר, ביהודה ושומרון. יהודים ביצהר, הם נתונים בשתי סכנות. האחת מטרור ערבי, וזה שיבוא המטרים של הקיליה לקחת מהם קיליה. אלה הסכנות שביצהר. למה שהם לא היו, למה שלא יהיה מערכון כזה, על יש ערבים, ערבים הם באמת מאוד מסוכנים, אגב, גם לנשים שנרצחות האחים שלהם, ובעלים שאתם... אני מסכימה שיש משהו תרבותי, קשה מאוד, שצריך לדבר עליו, צריך לדבר עליו, אבל זה בסדר לדבר על המצב הבעייתי, שבו בתוך משפחה יש הרבה מאוד סודות, ונשים מפחדות ללכת לספר... אומרים שגברים הם סכנה לנשים. אני חושב שאני חולק על התזה הזאת, יש אנשים אלימים בעולם, אגב, יש גם נשים אלימות פחות, אבל יש מישהו אלים, הוא אלים גם כלפי אשתו, גם כלפי ילדיו, גם כלפי השכנים וגם כלפי החברים, וצריך לטפל באלימות שלו. זה לא נוגע דווקא לנשים וגברים. יש פה איזה קמפיין שנמשך כבר שנים להפוך איזה דמוניזציה של גברים, ועכשיו זה ישתדרג לדמוניזציה של מוסד המשפחה. צריך לטפל בזה נקודתית באנשים אלימים,
לא קשור לאם זה בן זוג אלים, או אבא אלים, אבא מכה, או שכן אלים, אדם אלים צריך לטפל בו. תראה, תראה, גרינצייג, קודם כל, באמת במשפחה אלימות, משפחה אמורה להיות המקום הבטוח ביותר לכל חברים. אז את יודעת מה? אז הרבה יותר מדאיג אותי אלימות כלפי ילד, שהוא חסר ישע באמת, מאשר אישה שיכולה לחתוך. אישה שנשואה, אגב, בהרבה תרבויות יש נשים שאין להם גבר ששומר עליהם גבר טוב. אני מודאג הרבה יותר. רגע, רגע, רגע. לא, אני באמת מודאג. אני מבין את הבעיה של נשים. אחרי הסאגה הגדולה והמתמשכת, הוועדה להעברת זכויות הודיעה כי ביתר ירושלים החליטה למשוך את בקשתה להעברת הזכויות לשייח בר חליפה. בביתר ירושלים מסרו כי הבעלים משה חוגג צפוי לטוס בימים הקרובים לדובאי, להיפגש עם בר חליפה ולדון בעתיד העסקה. אוקיי, בהרמת יד. מי פה מבין משהו בכדורגל וביתר ירושלים? פליישמן, אוקיי, זכית. אני מאוד אוהב כדורגל, אוהב מכבי חיפה, לא ביתר ירושלים. כל מי שמבין כדורגל, וכל מי שחי במזרח התיכון, כן, אני חי במזרח התיכון 37 שנה, כן, ראה שמשהו, משהו כאן מריח, כי היו עסקאות לקניות קבוצות על ידי שכי מדובאי וקטר, זה מאוד אופנתי, אצלם כמו שיש להם את הצ'יטות האלה שמסתובבים איתם בתוך האוטו שלהם, אז הם הולכים כאן קבוצות כדורגל. ואתה רואה מתי זה אמיתי ומתי לא אמיתי. זה היה פייק ברגע הראשון. אבל הוא לא בן חליפה אפילו. איזה לא, חיפשו אותו בגוגל, לא מצאו. יצרו דף שלם, התברר שדף ויקיפדיה שלו נוצר ביום שעסקת הקנייה הזאת התפרסמה, ושם בכלל לא מכירים אותו באיחוד האמירויות. היה סדרה של פרסומים מזויים על העסקה הזאת. קודם הוא הגיף לנו נגד גזענות במסיבת עיתונאים, משה חוגג. מה, הוא עושה את הסיבוב. הוא הגמין לא עוד עם את ירושלים. גם כאילו הביאו את הערבים וגם לא הביאו אותו בסוף. גם אין את הכסף שלו בסוף, זה היה... כן, צבי. אני אומר שהיה מורן טל, העלתה בטוויטר כבר באותו יום, היא העלתה שרשור שלם של המון אנשים שכביכול עם אותו אדם שעשו עסקים עם השייח הזה, ובאיחוד האמירויות אף אחד לא הכיר אותו, והוא לא קיים. רגע, אבל כסף היה לו? לא ברור, היה טענות שזה עסקה להלבנת כספים באיזה צורה, כל הסיפור הזה. ככה עלו טענות, אני מסייג כמובן שרגעו אותנו. אתם יודעים, כמו שאמר עומר ברלב, מפלגת העבודה, שגילו את הפוסטים האיומים של אבתיסאם מראענה, אז הוא אמר, זה פשוט בגלל שאנשים בחרו בה, איך היא עלתה, איך היא נבחרה בפריימריז, הוא אמר, אנשים אמרו, אישה וערבייה, אז כנראה בסדר. ופה גם בביתר, משה חוגג, רצו להראות, כאילו, איזה סבבה, איך הם לא גזענים. יבוא איזה ערבי שמנפנף בפנקס צ'קים ניכר. שעוד רגע עם ברצלונה, עם הצ'קים שזה... הכל תאורה לעד, אין מה לעשות. לא, אחרי הכל, אנשים צריכים להבין, מירב. הכדורגל הישראלי הוא שכונה. זה המקום שלו, ככה הוא צריך להיות. כל היומרות האלה שישפכו על זה כסף מדובאיסטי, קטארי, איזה משהו... כופר בעובדה שיש כדורגל ישראלי. ישראלי, כן. זה לא הולך ביחד. זה ענף ספורט נפלט. זה אוקסימורון, אוקסימורון. זה כדורגל ישראלי, זה לא כדורגל, זה ענף אחר. משחק אחר, כן. כדורגל ישראלי. צבי, יאללה, תקתק. אז אחרי חודשים שאנחנו נמצאים תקועים בבית, עם ריחוק חברתי מאוד גדול, למרות הכל עדיין זה מתחיל קצת להיפתח, וזה בזכות זה שאתם הולכים להתחסן, ואנחנו מתחסנים. חברים, תתחסנו עוד ועוד. אני הייתי היום ביום הולדת של משפחה, אחרי המון זמן שלא נפגשנו, משפחה קרובה. סבא שלי עבר ניתוח לפני שבוע, ויכלתי לבקר אותו. חברים, לכו להתחסן. אני לא יודע איך להסביר את זה לצופה הלא חרדי והלא דתי, אבל אשרוב ואמנון יצחק וכל מיני דמויות מפוקפקות שמתהדרות בתואר רב, הם רבנים בדיוק כמו שהם רופאים. אין להם מושג לא בזה ולא בזה. אל תתייחסו אליהם ברצינות, לכו להתחסן. אם מעניין אתכם מה ההלכה והיהדות אומרות על זה, כל גדולי ישראל, מקיר לקיר, כל פוסקי ההלכה, פסקו שחייבים ללכת להתחסן, ויפה שעה אחת קודם. טוב, אני בניתי על הלכת להתחסן את זה, אבל היו שניים לפניי, אז אני גם יכול להתחסן באמת, אבל אני מתרגש, כי אני רואה את התחזית מזג האוויר, ואני אומרים לי שהוא הולך להיות שלג, כנראה גם כאן בירושלים, ואני כולי איזוז ושמחה, בוא שלג, בבקשה, בוא קח אותי, וגם אולי יחסם לי הכבישים, ואני לא צריך להגיע לעבודה, מה רע? אז אני כבר כמה ימים מסתכלת שוב ושוב בפוסט של מועמדת מספר 7 במפלגת העבודה, שאני מפחדת לטעות בשמה, אז אני לא אגיד אותו. ואני רוצה להגיד שיש משהו שדווקא מאוד נגע לי כשהיא דיברה בפוסט שלה על טו באב, על טו בשבט, שבעצם היא אומרת, הגננת אומרת שם, לא היה כאן כלום עד שבאנו, עד האתוס הזה, שלא היה כאן כלום עד שבאנו, הוא נורא והיום. היו כאן אנשים, בין עם היישוב הישן ובין עם הערבים, היו כאן אנשים, היו כאן דברים לפני שבאנו, ובאמת להגיד שלא היה כאן כלום, זה נורא והיום, היה כאן הרבה לפני שהגענו. ועכשיו פרשת השבוע.
פרשת משפטים. ומה אומרים אחרי פרשת משפטים? בושה. ברור. כן. את יודעת מה, אני אקשר את זה אפילו למה שאת אמרת בפרשת משפטים, שבה עם ישראל... אבל שהצטיידת בעורך דין, אני מקווה. אני לא צריכה. פרשת משפטים שיש שם את כל הלהיטים הגדולים של המשפט העברי, יש שם את העבד העברי ואת השור הנגח, וכל מיני קלאסיקות, ובן שמקלל את הורה ומות יומת, אני לא זוכר דברים בעל פה, אבל מדובר על שמירת כל החוקים האלה, והדל לא תיהדר בריבו. רוב דיני נזיקים, רוב דיני הנזיקים כן, מגיעים נכון, את ראש המשפטים. אבל מה שעוד יש שם, יש שם את מה שאמור לקרות עם כל הדבר הזה, אתם קודם תהפכו לעם, ואתם תהיה לכם חברה שמתפקדת, ואז אתם תקבלו את ארץ ישראל שיש לה גבולות מוגדרים. זה לא תקבלו איזה מדינה מופשטת, תהיו ראויים לאיזה אוגנדה, אלא מדינת ישראל. ובפרשת משפטים, באופן מובהק, אומרים, זאת לא מדינה ריקה, זה לא נחלה כזאת מיסטית כזאת שמחכה לכם ותיקחו אותה. יש שם אנשים, ואתם תצטרכו, א', יהיו לכם שם גרים, ויש שם גם כללים לגר, הם הולכים במדבר כבר איך תתנהגו לגר שזה. ויהיו כאלה שאתם תצטרכו לכבוש, ואתם לא יכולים לכבוש הכל בבת אחת, כי אתם עדיין לא יכולים לעשות את זה. אגב, אני חושבת שכל התורה הזה ברור לחלוטין שהיא אמת לגמרי, בגלל שלא מורחים לך שם כל מיני שטויות. אומרים איך מדינה נקנית, היא נקנית על ידי זה שאתה עם, שיש לך חוקים, שיש לך אתוס משותף, לוקחים, הקדוש ברוך הוא מזמן לא רק את משה, אלא גם כמה זקנים ונבחרים, שגם הם יהיה להם מפגש, אומנם רק עם רגלי האל, כי עדיין צריך לתת להם את האתוס הדתי המשותף, ולכבוש את המדינה שהובטחה להם. ועכשיו סיימנו. תודה לצבי סוכות ולאיתמר פליישמן, לאבי גרינצייג ומרב כהן. מיד אחרינו סוגרים שבוע עם עודד מנשה ויורם גאון, ושיהיה לנו חודש טוב. חודש טוב. חודש מבורך.